מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת מתן כהנא, המחנה הממלכתי, שלום. שלום יוני. קודם כל, ענייני הגיוס, השוויון בנטל. אתה קראת את המאמר של השר סמוטריץ' במקור ראשון, הוא קרא להתחשב בברית הפוליטית עם החרדים, ואני מבין שזה עצבן אותך. זה לא קשור לעצבן אותי, זה לא מפתיע אותי שסמוטריץ' גם הפעם מיישר קו באופן מלא ומוחלט עם התפיסת עולם החרדית. אחינו החרדים באמת עושים דברים מאוד מאוד חשובים והלימוד תורה שלהם הוא מאוד מאוד חשוב אבל אני חושב שכולם מבינים עכשיו אחרי השבעה באוקטובר שסוגיית הגיוס היא לא סוגיה של חברה ושוויון היא סוגיה של ביטחון לאומי וצורך קיומי ואני חבל שהשר סמוטריץ' לא מתעלה לגודל השעה ומבין שמה שצריך לעשות עכשיו זה לקבל את מתווה הגיוס של המחנה הממלכתי כי זה הפתרון היחיד שעומד על הפרק ורלוונטי אבל בסוף גם בצד שלכם יש בריתות פוליטיות. אנחנו זוכרים היטב שגנץ רצה להתחבר למפלגות החרדיות והציע על פי הדיווחים דף ריק. גם אתם תרצו לייצר שיתופי פעולה. אני חושב שגנץ, לכל אורך הקריירה הפוליטית שלו, הוכיח שהוא עושה את מה שנכון למדינת ישראל, גם כשהשיקולים הפוליטיים לא בהכרח לטובתו. ואני חושב שכולם מבינים עכשיו, אחרי ה-7 באוקטובר, שאין ברירה, אין ברירה, החרדים חייבים להיות חלק מנטל השירות למדינת ישראל. וגנץ יעשה את זה גם, בעזרת השם, כאשר הוא יהיה ראש ממשלה. ואנחנו בעזרת השם נרכיב ממשלה ביום שאחרי הבחירות, ממשלה שנשענת על המרכז הישראלי, על, המרכז, על אלה שמשרתים, על אלה שמשלמים מיסים, ואנחנו לא נחרים אבל אף אחד, ואני חושב שהחרדים צריכים להיות חלק מממשלה כזו, כי כך זה נכון למדינת ישראל. טוב, נעבור לנסיעה של יושב ראש המפלגה שלך לוושינגטון, נסיעה ללא אישור, ללא תיאום. אתם מדגישים שיש קשר טוב עם הממשל, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, דווקא בימים כאלה, הכי חשוב שהכל יהיה מתואם, אתה יודע, כל אחד שיש לו קשר טוב עם הממשל יכול לקום ולטוס. גנץ גם הפעם יעשה את מה שנכון למדינת ישראל, את הקשרים הטובים שיש לגנץ בדרגים הגבוהים בארצות הברית, טוב שהוא רותם למען אזרחי מדינת ישראל. לצערי, רוב שרי הממשלה וגם ראש הממשלה לא נהנים. מהיחס הזה, מהממשל האמריקאי, ולכן מאוד מאוד חשוב שגנץ ייסע לשם ויקדם את האינטרסים הישראלים. אני חושב שראש הממשלה היה צריך לחבק את הנסיעה הזו של גנץ ולשמוח על הנסיעה הזו. צר לי שזה לא מה שקורה, אבל הנסיעה הזו חשובה מאוד. אבל יש מדיניות, ושוב, במיוחד בימים כאלה, התיאום צריך להיות 100%, לא? יוני, אני מזכיר לך שראש הממשלה נתניהו ידע יפה מאוד למדר את גנץ ואת אייזנקוט מהחלטות סופר חשובות שנמצאות בליבת העיסוק שלהם בקבינט הביטחוני המצומצם. אז בוא, אני חושב שזה שגנץ עכשיו נוסע, גם אם ראש הממשלה לא עף על זה, אני חושב שזה חשוב מאוד שגנץ עושה את הנסיעה הזו. תגיד, אולי זה איתות לשלב הבא? אולי זה מספר לנו שתכף מפרקים את החבילה, עוזבים את הממשלה? אני חושב שזה מעיד על בדיוק ההפך. אתה יודע, אנחנו, בניגוד למה שאולי חושבים, לא עומדים עם איזה סטופר למתי אנחנו יוצאים מהממשלה. אנחנו נמצאים באמצע מלחמה, אנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד נפיץ בצפון, אנחנו רוצים לקדם עסקה לשחרור חטופים, אנחנו לפני הרמדאן, אנחנו לפני האירוע הזה של גיוס חרדים לצה"ל, זה בטח לא הזמן עכשיו. לפוצץ את הכל. אנחנו חושבים שנכון שנשאר בממשלה, נשפיע מבפנים, ואנחנו חושבים שנכון לקבוע תאריך בחירות מוסכם, כי אחרי האסון הקולוסלי בסדר גודל תנ"כי שהיה פה ב-7 לאוקטובר, חייבים לחזור לציבור ולקבל את האמון המחודש שלו. אבל אנחנו רוצים להשפיע מתוך הממשלה עד שנגיע לבחירות בקרוב. טוב, זה מביא אותי לנושא הביטחוני. אתה יוצא היום נגד השר בן גביר, מגדיר את המעשים שלו כפופוליסטים, אבל אתה יודע, הוא מייצג דרך אג'נדה. למה להגדיר את זה כפופוליסטי? אני חושב שגם בנושא רפיח, עם הקריאה שלו לעכשיו עכשיו, וגם בנושא שבו איך שהוא פועל בהקשר של הר הבית, הוא יודע היטב, יודע, מכיר את השיקולים, יודע מה נכון למדינת ישראל. הוא יודע גם שיש בקבינט המורחב והמצומצם מספיק אנשים אחראיים שיקבלו החלטות משיקולים נכונים ואחראיים, ולכן הוא מרשה לעצמו להגיד מה שטוב לו פוליטית, וזה פופוליזם. ומה לדעתך? כן צריך לעשות בשלב הזה? לדעתי אנחנו מבינים בהקשר של הר הבית. שאנחנו רוצים כמדינה לאפשר חופש פולחן, חופש דת, כמה שיותר נרחב, בטח ובטח לאזרחי מדינת ישראל. ונכון שאם יש עכשיו איזה צורך ביטחוני, אם יש איזה מידע ביטחוני על מישהו שהוא טראבל מייקר, צריכים לעצור אותו מלהיכנס לשם. או אם צריכים להגביל את מספר האנשים שנכנסים, גם את זה אפשר לעשות. אבל לא כמו שהשר בן גביר מנסה לעשות, וגם ההצהרות שלו, שרק מחממות את כל האווירה סביב המקום, הכי נפיץ במזרח התיכון. כנ"ל לגבי רפיח. כולם מבינים, כולם מבינים לעשות את זה דווקא עכשיו, עכשיו, עכשיו. בן גביר מכיר היטב את השיקולים, והוא יודע שאם אה, נצטרך, נעשה את זה עכשיו, אבל זה לא בהכרח הזמן הכי נכון לנו. חבר הכנסת מתן כהנא, המחנה הממלכתי, תודה רבה. תודה, יוני.